אני התחלתי לעבוד בזפת בדיוק לפני שנה. זה היה פברואר לפני שנה, אני חושבת שהתפוצץ צינור נפט בערבה. האקט הזה שלה, של זיהום, של לכלוך, של לקחת משהו טהור ונקי כמו הטבע וללכלך אותו בנפט. והתהליך שאני עושה עם הזפת זה בעצם תהליך של מחיקה. מוחקת את מה שקיים. התחלתי את הציור הזה עם הקווים. כשמשכתי, עבדתי עם ציפורן וטוש ומשכתי קווים לכל האורך. המשיכה של הקווים האלה זה היה בשבילי כמו סוג של כתיבת תמה וגם סוג של חיפוש של מה אני הולכת לעשות בעצם. ותוך כדי תהליך בעצם ראיתי שהגן עדן הזה לא קיים, הוא איננו. התחלתי לעבוד בזפת, והתחלתי לעלות על הציור הזה גם כן בזפת. אני קוראת לציור הזה עץ הלימונים של אבא. את הצורה הזאת, את הדברים האלה, עם כאילו עץ לימונים, הוספתי אחרי שאבא נפטר. אבא נפטר באוגוסט. הוא ממש הציג לי את החצר ואת אבא, כי אבא תמיד היה משקה את העץ והיה שוכח לסגור את הצינור. אחרי שאבא נפטר, הוספתי גם את הבית, שהפך להיות מסוג של בית רפאים, מין בית שכיום אין בו חיים, אין בו חיים בכלל, אבל זה בית שהיו בו חיים, חיים עשירים מאוד. תמיד ציירתי. בתחילת הדרך שלי הייתי צריכה לקבל המון המון ביטחון שלא היה לי, ומה שעשיתי, שלקחתי בדים ריקים והבאתי אותם לגן ילדים וביקשתי מהגננת שהילדים יציירו על הבדים. הילדים ציירו באופן לגמרי חופשי, ואחר כך אני אספתי את הבדים האלה, הבאתי אותם אליי לכאן, על הסטודיו, והתחלתי לצייר עליהם. הציור של הילדים נתן לי בעצם כוח, הראשוניות שלהם, ההתחלה שלהם, התום, הנאיביות של הילדים נתנה לי את הפוש ללכת עם מה שיש לי. זאת אומרת, אני בעצם הוצאתי גם את הילדה שבי החוצה. הילדה הזאת שלא כל כך צעירה בילדות שלה, יצאה החוצה והתחילה לצייר בעזרה שלה, של ציורי הילדים. אני חברה בקבוצת אמן בירו בכפר סבא. הצטרפתי לקבוצה ב-2011. הצטרפתי לקבוצה כדי שתיתן לי לקבל ממנה יותר תמיכה וגיבוי והערכה למה שאני עושה בעצם עם האומנות שלי. ואני חושבת שבקבוצה יש תרומה אדירה לאומן. שהוא נפגש עם עוד קבוצה של אומנים שדנים על אומנות, מדברים על אומנות, שומעים יחד הרצאות, סיורי גלריות. לפני מספר שבועות הייתי בסיור שקראו לו בעקבות משוררות בתל אביב, והגענו, ביקרנו, כאילו היינו בארבע מקומות שחיו בה שם משוררות. אחת מהם הייתה לאה גולדברג. כשבאתי הבית אמרתי, רגע, אני לא יודעת כלום על לאה גולדברג, וזה ספר שהיה לי בבית, ספר של הילדים שלי, והתחלתי לקרוא בו. מה עושות האיילות בלילות? הן עוצמות את עיניהן הגדולות. הן שולבות את רגליהן הקלות, ישנות האיילות בלילות.